ממש קורה שאני מרגיש את התהליך הדרגה מרגע שהתחלתי באופן מובנה והדרגתי. כל פעם אני מרגיש את השינוי, אני מרגיש יותר עיצוב של השירה, של התפקוד, יותר מודעות. בהדרגה לאט לאט זה הולך ונבנה, ואז אני מגיע למקום שאני יותר מודע לעצמי בשירה. אני מבצע אותה יותר באופן מדויק ובאופן יותר חד, יותר חופשי.